פרשת השבוע, פרשת תרומה. בסדר של הפרשיות, אז יש לנו קודם כל משפטים ואחר כך תרומה. למה? אומרים בדרך רמז, בן אדם שרוצה לתרום תרומה, אז קודם כל תדאג שהכסף מגיע לך על פי דין תורה, משפטים. קודם כל משפטים, אחר כך תרומה. לא חוכמה שאדם הולך, גונב, גוזל, חומס, ואחר כך מנפח את הארנק שלו, ובזה לא אכפת לו על הכיסח בו, לא על חשבונו, על חשבון השני, הולך, מרים בניינים, תרומות, צדקות, הנגיד הנכבד, רודף צדקה וחסד. רודף צדקה וחסד, בראשי תיבות זה רוצח. בדרך הוא רוצח גם כן, ורודף צדקה וחסד. מה שווה הצדקה והחסד שאדם עושה? קודם כל, משפטים. מגיע לך על פי דין תורה משפטים, ואלה המשפטים, אז ויקחו לי תרומה. היה איזה חסיד אחד שהיה עשיר גדול ונהפך עליו הגלגל. ירד מנכסיו, היה חייב כסף להרבה אנשים. נכנס לאדמור, נכנס לרבי שלו. אז הוא בא לבקש ברכה מהרבי, והחסידים כשהם נכנסים לרבי, אז הם משאירים לו דמי פדיון, משאירים קצת כסף. אז הוא גם כן הביא כסף לרב, השאיר לו שם דמי פדיון. אז הרב אמר לו, תיקח את הכסף. אמר לו, כתוב בפסוק, בפרוע פרעות בישראל, בהתנדב עם ברכו השם. קודם כל, בפרוע פרעות בישראל. תפרע קודם כל את כל מה שאתה חייב. אחר כך בהתנדב עם. אחר כך תבוא תתנדב מה שאתה רוצה. אז זה לא חוכמה, אדם חייב כסף לאנשים, והולך ועושה צדקות וחסד. קודם בפרוע פרעות. זה התורה מלמדת אותנו. קודם כל, משפטים. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, ואחר כך ויקחו לי תרומה. אם הכסף מגיע ביושר, מגיע לך בדין, מזה אתה הולך, עושה צדקות, מה רב טובך אשר צפנת לראיך, אז אתה תדע לך, אתה גונז הרבה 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 בשביל עצמך. אז התורה מצווה אותנו על ויקחו לי תרומה. מעת כל איש אשר ידבנו ליבו, תקחו את תרומתי. וזאת התרומה אשר תקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת. יש כמה דברים שצריך לעשות, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ככל אשר אני מראה אותך, את תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו, וכן תעשו. המדרש אומר, שאל גוי אחד, איזה כופר אחד, שאל את רבי מאיר, אמר לו, תראה, כתוב, הלא את השמיים ואת הארץ אני מלא נאום השם, הלא את השמיים ואת הארץ אני מלא נאום השם, כתוב, מלוא כל הארץ כבודו. אז הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. אפשר שהקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, והוא היה מדבר עם משה רבנו ככה, כתוב ונועדתי אליך שם בין הכפורת ודיברתי איתך שם בין שני הקירובים, במקום כזה קטן בין שני בדי אהרון, משם הקדוש ברוך הוא יכול לדבר עם משה מלוא כל הארץ כבודו. כה אמר השם, השמיים כסאי והארץ אדום רגלי. אז איזה בית תבנו לי ואיזה מקום מנוחתי? איך יכול להיות? ככה שאל כופר אחד את רבי מאיר. אז רבי מאיר אמר לו, יש, תביא לי מראה. יש מראות שכשאתה מסתכל עליהם, אז אתה רואה את הפנים שלך ככה גדולות, הן מגדילות. אז הוא אומר לו, תסתכל פה במראה, הוא רואה כל עין שלו כמו פיל. עין ענקית, לא כמו עין של פיל, כמו אוזן של פיל. גדולה. עין הרע הזאת. אחר כך אמר לו, תביא לי מראה קטנה. הוא רואה כל עין שלו כמו עין של יונה. כזה קטנה, פיצית. אמר לו, ומה אתה שאתה בשר ודם? קדוש ברוך הוא נתן לך שכל, ואתה יכול פעם להגדיל את הצורה של עצמך, פעם להקטין את הצורה של עצמך. אז הקדוש ברוך הוא שהוא חונן לאדם דעת. הוא נתן לך את השכל לעשות כזה דבר. כשהוא רוצה, אז כה אמר השם, השמיים כסאי והארץ אדום רגליי. וכשהוא רוצה, אז ונועדתי לך שם בין הכפורת, שם במקום כזה קטן, הוא ידבר עם משה רבנו. זה אומר הפסוק, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ואם תשאל כמו אותו קוטי הזה, כמו אותו גוי ששאל את השאלה הזאת, איך יכול להיות ושכנתי בתוכם? הוא אומר, לא, ככל אשר אני מראה אותך, כמו המראה הזאת שאתה מסתכל עליה, פעם גדולה, פעם קטנה, אז וכן תעשו, תעשו את הדברים האלו, גם כן כמו הדבר הזה. בהמשך של הפרשה כתוב, עשית שולחן עצי שיטים, המתה עם רוכו והמה רוחבו וכו'. ונתת על השולחן, הפסוק מסיים, ונתת על השולחן, לחם פנים לפניי תמיד. רומז כף החיים. מה זה ונתת על השולחן, לחם פנים לפניי תמיד? תמיד. איך תמיד?
תמיד, זה תלוי, בזמן שבית המקדש קיים, או כשבית המקדש חרב. כשבית המקדש חרב, אנחנו לא יכולים לתת, היום אנחנו יכולים לתת לחם הפנים. מה נעשה? זה שמה שואלים ילכו בו, ערבים עם החשמם ילכו בו. אין לנו בית המקדש היום. איך נותנים לחם פנים לפני הקדוש ברוך הוא, לפני תמיד? אומר כף החיים תדע. הגמרא אומרת במסכת ברכות שולחנו של אדם, בזמן שבית המקדש קיים, אז מזבח מחפר עליו. המזבח מחפר על האדם. אדם עבר עבירה, חילל שבת בשוגג, הולך, קונה כבש, קונה כסבה, עושה עירה, עולה לבית המקדש, סומך את ידו על הקורבן, ושר עווניך וחטאתך תכופר. זה כשבית המקדש קיים. כשבית המקדש חרב, שולחנו של אדם מחפר עליו. השולחן הזה מחפר עליי. השולחן מחפר עליו. איך השולחן מחפר? על ידי שאדם נותן מממונו לעניים, הוא יושב ואוכל, אבל הוא דואג שגם אנשים אחרים יוכלו לאכול. ודבר שני, שאדם אומר דברי תורה על השולחן. אם אדם נותן מממונו לאחרים, דואג לפרנס עניים, וגם אומר דברי תורה על השולחן, תדע לך, השולחן הזה הוא כמו שולחן לחם הפנים. אז תדע לך שכמו שאתה מקריב לחם פנים בבית המקדש, ככה גם השולחן של האדם. הוא אומר, זה מה שכתוב בפסוק, ונתת על השולחן לחם פנים, תיתן על השולחן לחם, תיתן על השולחן לחם, לכו לחמו בלחמי, זה לחם של תורה, זה לחמה של תורה, וגם פנים, זאת אומרת, כשאדם נותן לעני, תן לו בפנים יפות, לחם פנים, ואז לפני תמיד, תדע לך, תמיד, גם כשבית המקדש חרב, השולחן של האדם הוא כמו שולחן, הוא כמו מזבח. תראו מה דבר שהוא בעינינו נראה כמו דבר שהוא גשמי וזה, כמה אדם יכול להתרומם ממנו. תרומה זה מלשון רוממות, זה מלשון להתרומם. בן אדם מתרומם עם התרומה. תיקח לך זהב, תיקח לך כסף, נחושת, כל אלה דברים גשמיים. ואתה יכול לעשות מהזהב, מהכסף, מהנחושת, מכל הדברים האלו הפשוטים, עורות אלים מאודמים, מהתחש. מזה אתה יכול לעשות את הדבר המרומם ביותר, את המקום שהשכינה שורה שמה. איך? הכל תלוי מה אתה חושב. כמה, ככל שאתה מרומם את אותו הדבר, אתה יכול לרומם אותו, אתה יכול להגיע למצב שהשכינה שורה באותו מקום. זה תרומה. תיקח לך, אתם יודעים שהגמרא אומרת, במסכת כמדומני בזבחים, שגוי שרוצה לבוא להקריב קורבן, מקבלים. גוי שרוצה להקריב קורבן, יקבלו ממנו. אבל קורבן אחד, רק קורבן עולה. קורבן עולה יקבלו מהגוי. אבל חטאת או שלמים, זה לא יקבלו מהגוי. למה? מה ההבדל? קורבן עולה, כולו עולה, עולה שלמים. כולו עולה לגבוה. אף אחד לא נהנה ממנו. שורפים הכל. אבל חטאת, הכהנים אוכלים. גוי לא מסוגל להבין איך יכול להיות. אני מביא כבש, אתה אוכל, אתה הכהן אוכל, ואני מתחפר לי העבירה. איך יכול להיות? אתה אוכל, אני מתחפר לי. גוי לא מסוגל להבין כזה דבר. גוי לא יביא קורבן חטאת, לא מקבלים ממנו. אבל יהודי יכול להבין כזה דבר. איך? הוא יאכל ואני מתחפר. יהודי יכול להבין כזה דבר. הוא מבין שאת האוכל שלו הוא יכול לרומם ולהביא למצב כזה של ונתת על השולחן לחם פנים לפני תמיד. תביא את השולחן שלך למדרגה שהוא כמו לחם הפנים, כמו מזבח. מזבח מחפר, גם השולחן של האדם מחפר. זה מוסר גדול לשעה ולדורות. כמה האדם צריך לחזק את עצמו, אני אומר לעצמי, כמה אדם צריך לחזק את עצמו כשהוא אוכל? מה המשנה אומרת, שלושה שאכלו על שולחן אחד ולא אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו מזבחי מתים. אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו משולחנו של מקום, שנאמר וידבר אליי זה השולחן אשר לפני אדוני. אומר, היה אומר, חכם יהודה צדקה עליו השלום, אומר, כשהאדם יגיע למעלה לשמיים, אז השולחן של האדם, יעיד עליו מה הוא דיבר בשעה שהוא אכל. אומר, אתה יודע איפה זה כתוב? בפסוק, וידבר אליי זה השולחן. ממתי השולחן מדבר? אשר לפני השם. כשהשולחן יהיה לפני השם, כשבן אדם יבוא לבית דין של מעלה ושמה יצטרך עדים, יבוא השולחן ויעיד עליו מה דיבר. המגיד אמר למרן הבית יוסף, מרן הבית יוסף היה לו מגיד מלאך מהשמיים שהיה בא לדבר איתו, היה לומד איתו. המגיד אמר למרן, בזמן שאתה אוכל, תחשוב על המשנה. מרן זכה לזה בגלל שהיה לומד, גורס הרבה משניות. אמר לו, בזמן שאתה אוכל, תחשוב על המשנה שאתה לומד, תחשוב על משנה אחת. וכשאתה אוכל, אתה חושב על המשנה,
כל האוכל, כל ביס שאתה עושה, זה כמו כזית קורבן פסח. זה כמו קורבן. אתה אוכל עכשיו מקורבנות, כאילו אכלו משולחנו של מקום. אני זוכר ש... זיכרון ילדות, אני זוכר שאבא שלי, שיהיה בריא, תמיד, לפני ארוחת בוקר, הוא היה לומד שתי משניות. ואחר כך, בזמן הארוחה, הרבה פעמים, הוא אומר לי בדרך משניות בעל פה. אבל זה גם כן שמעתי ממנו. כשאתה אוכל, תחשוב על המשנה. זה לעשות את ההנהגה הזאת. בן אדם שהוא אוכל, בן אדם יכול לקדש את האכילה שלו, ויכול לגרום שהאכילה שלו תהיה כמו שפיל אוכל. או זה או זה. מה ההבדל? ההבדל הוא איך אתה מרומם, זה התרומה. תרומם את הדבר הגשמי שאתה עושה, תעשה אותו מדבר גשמי שהוא דבר, גם גוי עושה את זה, כולם אוכלים. כולם אוכלים, אבל לא אוכלים קורבן. אתה מאוכל רגיל יכול לעשות מזה קורבן. כשאתה מרומם את הדבר, אתה יכול לעשות מזה קורבן. הגמרא אומרת, שניים צלו קורבן פסח. אחד אכל קורבן פסח, ואכל, שניהם עשו מצווה. אבל על אחד נאמר, צדיקים ילכו בם, על אחד נאמר, פושעים יקשלו בם. אחד אכל קורבן פסח, כולו מתלהב, איזה קדושה, איזה יופי. הקורבן טעים, מי חושב עכשיו על הקורבן? אני קרבת אלוקים לי טוב. השני אומר, וואי, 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 שנה שלמה אני מחכה לבשר על האש הזה. על זה נאמר, צדיקים הלכו בם. ועל השני נאמר, פושעים יקשלו בם. מה, הוא פושע? הוא עשה מצווה, כשהוא יגיע לשמיים, מה, אני לא עשיתי קורבן פסח. עשית קורבן פסח, גם בלי קורבן פסח היית אוכל בשר על האש. זה אכל קורבן פסח, עשה מצווה, צדיקים ילכו בם. זה התרומה, זה הרוממות. אדם יכול לרומם כל דבר ודבר גשמי כשהוא חושב עליו. תיתן את הדעת ותחשוב, תרומם את הדבר. מכלל זה, אם אנחנו כבר מדברים על וידבר אליי זה השולחן אשר לפני השם, ובזה נסיים. סיפרתי את זה לפני שנתיים נראה לי, אבל זה מצווה לחזור לספר את זה. היה יהודי אחד, שהייתה לו הנהגה שכשהוא יושב ומברך ברכת המזון, חצי שעה ברכת המזון. משהו לא יאומן כי יסופר. יושב, מברך, כאילו הוא סופר דולרים. אתה סופר דולרים יותר מהר. כמה זמן הוא אוכל? כן. יושב, מברך, לאט, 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 מילה, מילה, כמונה מרגליות. עכשיו, את ההנהגה הזאת, השכנים לא היו יודעים. מתי הם היו יודעים את זה? בסוכות. בסוכות, הרי כולם בסוכה. מה, יש רק סך הכל דיקט מפריד בינך לבינו. אז אתה שומע איך שהוא מברך. היו עוברים, שומעים אותו מברך, חצי שעה. מה זה, כמה זמן לוקח לברך? חייב להיות פה משהו. נכנס מישהו מהשכנים, שאל אותו. אמר לו, תגיד לי, אולי זה סקרנות, לא יפה, מה אני מכניס את האף שלי? אבל אני רוצה ללמוד הנהגה טובה. תגיד לי, מה קרה לך? אז הוא אמר לו, תשמע, יש סוד בדבר. אמר לו, תראה, כשאני הייתי ילד, הייתי בתלמוד תורה בלימודים, יום אחד בא המלמד ואמר לנו, אתם יודעים ילדים, אני לוקח אתכם למבחן אצל רב מאיר שפירא מלובלין. רב מאיר שפירא מלובלין, הרב אוזנר בבני ברק, שיהיה בריא, כבר קרוב לגיל 100, הוא תלמיד של רב מאיר שפירא מלובלין, בישיבת לובלין בחוץ לארץ, ורב מאיר שפירא מלובלין, זה בכל העולם שמעו עליו. זה כמו שהיית אומר לילדים, מבחן אצל הרב עובדיה. משהו, מה, מבחן אצל הרב? טוב. הם התכוננו על החומר, התכוננו, חזרו על החומר, ישר והפוך. אתה לא יפה, הרב ישאל אתכם שאלות, צריך לדעת. טוב, הם חזרו, והגיע היום המיוחל. הם נכנסו לרב מאיר שפירא מלובלין, והרב שאל אותם, והם ידעו, הרב כל כך נהנה. לפני שהם יצאו, אז הרב אמר להם, ילדים, כל כך נהניתי מהתשובות שלכם, אני רוצה לתת לכם מתנה. הם חשבו, מה מתנה? פיירמן, כדורסל, מה יקבלו? אז הרב פתח להם ספר החינוך, אחד מהראשונים, וספר החינוך כותב, מקובל אני מרבותיי, כך קיבלתי מרבותיי, שמי שזהיר בברכת המזון, מובטח אני שלא יחסרו מזונותיו לעולם, לא יחסר לו מזונות, יהיו מזונותיו מצויים לו. ככה אומר ספר החינוך. אמר להם הרב, ידעתם כל כך יפה, אני רוצה לתת לכם מתנה. תדעו, מה יש לך יותר טוב? תראה, יש לך פה הבטחה. אם אתה זהיר בברכת המזון, מובטח לך שיהיו מזונותיך מצויים. מה אתה דואג? כך. הוא אומר, הילדים קיבלו, שמעו, יצאו מהרב, כל אחד, כל אחד עם הקבלות שלו. הוא אומר, אני קיבלתי להיזהר בברכת המזון. היו ילדים. עברו כמה שנים, מלחמת העולם השנייה פרצה.
הנאצים הערורים, ימח שמם, אומר, נכנסו לעיירה והתחילו לעשות סלקציות. כשהם היו מגיעים לקבוצות כאלו של נערים, אז הם היו מעמידים קרש בצורה של רש, באיזה גובה מסוים, נגיד, שהם מחליטים, והם מעבירים ככה, כבני מרון, אחד-אחד, תעבור ליד הקרש, מי שמגיע לגובה, שולחים אותו ימינה למחנות עבודה. מי שלא מגיע, נמוך מהקרש, שמאלה, לתאי הגזים, ימח שמם. ככה הם היו עושים. אומר, אני הייתי בקבוצה, ואני רואה ימינה, שמאלה. קודם כל צריך לעבור בקרש הזה. אומר, עברתי ככה, נעמדתי על קצות האצבעות, רק בשביל שהשערות שם יגעו בזה. בסדר, העבירו אותי ימינה. ימינה כבר, ברוך השם, טוב. עכשיו, גם אחרי שמעבירים ימינה, אז יש עוד פעם מיון ב'. המיון השני זה לבדוק כל אחד מה הוא יודע לעשות. אז הם ממיינים, אם אתה יודע, יש לך איזה מקצוע טוב ביד, אז שולחים אותך למחנות עבודה, מחנות כפייה. אתה לא יודע כלום, שמאלה, שוב פעם, תאי הגזים. הוא אומר, אנחנו עומדים בתור, ואני רואה, כבר עוד מעט, התור שלי יגיע. והחייל עומד שם, שואל כל אחד, מה אתה יודע? אם הוא עונה תשובה ברורה, ימינה. לא, שמאלה, במקום, אין מה להשתהות. אני לא יודעתי מה לענות, אני לא יודע כלום, זה יודע ללמוד. וזה לא מעניין אותם. אומר, זה שמאחוריי, היה בן אדם מבוגר מאחוריי, אז הוא אמר לי, תגיד שאתה יודע לבשל, תגיד שאתה טבח אומן. אני לא יודע להכין חביתה, אני לא יודע, אבל הוא אמר, טוב, הגיע התור שלי, הנאצי שואל אותו, מה אתה יודע לעשות? אמר, אני טבח מעולה, וזה מאחור העוזר שלי. טוב, שלח את שניהם ימינה, שלח אותם למטבח. הוא אומר, במשך כל שנות המלחמה, הוא אומר, בזמן שהיו יהודים מסכנים, היו רעבים ללחם, הוא אומר, אני מעולם לא הייתי רעב. כל שנות המלחמה היו מזונותיי מצויים. בירכתי ברכת המזון בכוונה. קיבלתי את הקבלה שהרב אמר, מזונותיי היו מצויים. אז הוא אומר, ברכת המזון לא היה לי זמן לברך, כי ברכת המזון לוקח לי 20 דקות, ואוי ואבוי אם היה נכנס גרמני והיה רואה אותו שמברך שם, יושב בשקט וככה מברך, אוי ואבוי. הוא אומר, אבל מזונותיו היו מצויים. אז הוא היה אוכל ירקות וזה, היה לו בשפע. ויהי היום, הוא אומר, עברו כמה שנים, ואלה שיהודים, התמונות מספרות בעד עצמם, רואים יהודים בשואה, נורא להסתכל על זה, נורא נוראות. עור ועצמות, שלדים מהלכים. אומר, ויהי היום, נכנס איזה גרמני למטבח, והוא רואה יהודי שהוא לא עור ועצמות. הוא נראה טוב, הוא לא קלט את זה, איך יכול להיות? הוא כל כך התעצבן, הוא תפס אותו מהר, אמר, בוא הנה, הוציא אותו החוצה, האדמה בחוץ הייתה קפואה, נתן לו פטיש קטן, אמר לו, אתה צריך עכשיו לחפור בור הסוואה בשביל החיילים, עומק 2 מטר, 3x3. אני בא לראות את זה תוך כמה זמן. אם לא, כדור בראש. אומר, אני מסתכל למעלה לשמיים, מה אני אבוא עזרי, זה... מה אני אעשה את זה? האדמה קפואה, תעשה את זה עם פטיש קטן. 2 מטר עומק, מי יעשה את זה בכלל? טוב, זה לחכות למוות שיגיע. אין מה לעשות. ריבונו של עולם, עם העמקים קראתיך השם. טוב, הוא אומר, הוא מחכה שמה, ובאמצע עברה שמה מסעית שהובילה חיילים גרמנים. והחיילים היו אחרי יום עבודה, היו רעב, היו כאלה רצו כבר לרדת, והיה צפוף להם במסעית, פתאום הם ראו אותו מהחלון. צעקו לנהג שיעצור, לא יודע מה רצו לעשות לו, להוציא את כל העצבים שלהם עליו. הנהג לא הסכים לעצור, אז הוא אומר, הם התחילו לזרוק עליו, החיילים הגרמנים, זורקים עליו, על הנער הזה, מלפפונים, קישואים, גזרים, ככה, במקום אבנים, לא היה להם אבנים, זורקים עליו, אינטיפאדה מגזרים. הוא אומר, כמה דקות הוא מוצא את עצמו בתוך ערימה של קישואים והדלועים, הוא אומר, טוב, ברוך השם הוא ניצל, לא קרה לו כלום, אבל הוא מרים עיניים לשמיים, אומר ריבונו של העולם, מזונותיי מצויים, הנה ברוך השם, יש לי פה בטטות בשפע, אבל מה אני אעשה עם זה? עוד מעט יבוא החייל הגרמני, יראה שהבור לא חפור, כדור בראש. הוא אומר, תראה בקרא ואני אענה. עברה שמה קבוצה של חיילים פולנים שחזרו ממחנה כפייה. היו רעבים, צמאים, עייפים, והם מסתכלים עליו. מסתכלים על השלל שיש לידו, גזרים, תפוחי אדמה. מאיפה יש לך? אתה בעל האוצר? אמר להם, אני בעל האוצר. רוצים?
תחפרו פה עומק, 2 מטר, 3 על 3, כל זה שלכם. הוא אומר, הוא עומד כמו מפקד, והם היו עייפים, אבל מה לא עושים בשביל אוכל? התחילו אלה מכלי חפירה אצלהם ככה עליהם, התחילו לחפור, חופרים, חופרים, חופרים. סיימו לחפור, נתן להם את הכל, והוא חזר בחזרה לחדר. ראה אותו המפקד, החייל ההוא אומר לו, מה אתה עושה פה? אמר לו, הבור מוכן. הוא לא האמין. שקרן, אתה בוא איתי. הוא הולך לשם, הוא רואה שהבור מוכן. הוא אומר, לא מבין. הוא נתן לו כזאת בעיתה, אמר לו, לא יודע, יש לך אלוקים אתה, אני לא יודע מה יש פה, מי עשה את זה? ככה הוא שלח אותו, והוא ניצל. אמר, תראו מה זה, מה ברכת המזון עשתה? ברכת המזון לא רק שעשתה את המזונות שמצויים לו, גם החיים שלו ניתנו לו במתנה. זה ונתתה על השולחן לחם פנים לפני תמיד. בן אדם יכול לקדש את השולחן שלו, לעשות את השולחן שלו לחם פנים לפני תמיד. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.